מהו הדימוי המקצועי הנחשק של בעלי מקצוע מסוימים בעידן העכשווי? כאשר אנו חושבים על מקצועות שונים, עולות בדמיוננו דמויות מקצועיות ברורות. הדימוי המקצועי אינו עניין אישי בלבד, אלא תוצר של ציפיות חברתיות ותרבותיות. הוא מגדיר כיצד מצופה מבעל מקצוע להיראות, להתנהג ולהתנהל, לנוע במרחב ולתפוס מקום כדי שיתפס כמקצועי. לדוגמה, הדימוי המקצועי של עורך דין, בדומה לפסיכולוג או רואה חשבון, מתקשר לרצינות, דיסקריטיות ועומק מחשבתי. זהו דימוי של שומר סף, המחזיק בידע וסמכות. לכן, העבודה נתפסת כפעולה שקטה ואינטימית, הדורשת ריכוז מוחלט הרחק מהעין הציבורית. הדימוי של עובד ההייטק, בדיוק כמו הדימוי של אדריכלים ומעצבים, מתקשר ליצירתיות, שיתוף וזרימה. כאן המשרד מתפקד כסטודיו פתוח. המקצועיות נמדדת ביכולת לפרוס רעיונות על השולחן, לקבל השראה מהסביבה ולהפוך את העבודה לתהליך גלוי, ויזואלי ודינמי. כדי להבין כיצד דימויים מקצועיים אלו מתורגמים להתנהלות יומיומית בפועל, העבודה עושה שימוש בקריאה אדריכלית של סביבת העבודה. האדריכלות אינה נושא המחקר, אלא כלי הניתוח להבנת הקשר העמוקה בין מקצוע, התנהגות ומרחב. המשרד הסגור מאופיין בחדרים פרטיים, בגבולות ברורים, בין פרטי לציבורי. המרחב זה מאפשר ריכוז, שקט ועבודה מאחורי הקלעים. טיפוס מרחבי זה תואם ומחזק מקצועות כמו עורך דין, חשבונאות וייעוץ, שבהם הדימוי המקצועי מבוסס על עומק, אחריות, סמכות פנימית, דימוי שאינו תלוי בנראות מתמדת. המשרד הפתוח מאופיין בחללים משותפים, בחשיפה רציפה למבט. העבודה מתרחשת לעיני אחרים. המרחב מעודד תקשורת ושיתוף פעולה. טיפוס מרחבי זה תואם מקצועות כמו הייטק, אדריכלות ופרסום, שבהם הדימוי המקצועי מבוסס על נוכחות, זמינות והשתתפות פעילה. כאן האדריכלות מחזקת את המקצועיות כפעולה גלויה או במתית. השוואה בין המשרד הסגור למשרד הפתוח מדגישה כי האדריכלות אינה ניטרלית, היא משתתפת פעילה בעיצוב הדימוי המקצועי, ומתרגמת ערכים תרבותיים מופשטים לדפוסי התנהגות יומיומיים. אנחנו לא בוחרים רק מקצוע, אלא גם דימוי, והמרחב שאנו עובדים הוא זה שבונה את הדימוי הזה עבורנו.